כואב לי קצת הבטן, הולך לשירותים. יושב שם ולוחץ, ועוד פעם השיר הוא מקסים. יצא לי מרד טוסיק, דבר חדש וטוב. קקי בא אל העולם ואותו יש לאהוב. כן, זהו קקי קטן, קקי חמוד. קקי חבר שלי בדרך לביוב. אמרתי קקי קטן, קקי חמוד. קקי חבר שלי בדרך לביוב. עכשיו אני צריך את המים להוריד. רציתי רק שלום, לקקי להגיד. העפתי בו מבט וזה הפחיד אותי מאוד. לקקי יש חיוך, זה לא דבר שאמור לקרות. צעקתי קקי חייכן, קקי מבעית. קקי עשה לי שוק ואותי ישבית. צעקתי קקי שטן, קקי היום. קקי הרס אותי, הלוואי זה רק חלום. מאז עברו שנים ואני לא מתאושש. הקקי עוד רודף אותי, אני כל כך חושש שזה לא יעזוב אותי עד יומי האחרון. וחוץ מזה גם יש לי עציבות וזה אסון שאין לי קקי מטורף. קקי משוגע. קקי שיצא מתוך סרט אימה. כן, אין לי קקי מפחיד. קקי מבסוט. קקי מחייך. זה פשוט ציוט.